היי מורי ומורות דרך, אני שקד, היהודייה הנודדת. אני מורה דרך, מרצה ויוצרת תוכן. תמצית הסרטון הזה בקצרה היא שרציתי כבר הרבה זמן להפיק לעצמי סרטון תדמית להדרכה, אבל העלויות היו נורא גבוהות. ניסיתי לחשוב איך אפשר להוזיל אותן, והבנתי שאם נתאחד מספר מורי דרך, אפשר יהיה להוזיל את העלויות משמעותית. אז אם זה מעניין אתכם, הישארו עד סוף הסרטון, או פשוט צרו איתי קשר לעוד פרטים. אז, הניסוי הראשון עבר בהצלחה. הפיילוט כלל 8 מורי דרך. עבדתי מאוד קשה לפני הצילומים, כדי שהיום יעבור במקסימום יעילות. בזכות זה, המחיר היה ברצפה והתוצאות היו בשמיים. כולם היו מבסוטים מהסרטונים והתרגשו ממש. אפילו שצילמנו את הכל במקום אחד, לכל אחד ואחת יצא סרטון שונה וייחודי לגמרי. מעבר לחלוקת העלויות, אחד הבונוסים הכי אדירים של הפרויקט הזה הוא צילום נקי ואטרקטיבי שלנו מדריכים. לצלם אותנו מדברים מול אנשים זה האימג' הכי חזק לסרטון תדמית עבור מורי דרך, וזה גם האימג' שהכי קשה ומבאס להפיק. כי זה לא תלוי רק בנו, וזה דורש הרבה ארגון והכנה מראש. ביום ההפקה והצילומים שאני מארגנת, נהיה קבוצה של מורי דרך. כל אחד ידריך בתורו, ובשאר נהיה מודרכים. נראה במיטבנו, וככה, עם המון חיוכים ופרגון הדדי, נרים אחד לשני ונשיג צילומים מעולים שלנו מדריכים. מה שאני מציעה זה לשלב כוחות. אני מארגנת לנו יום צילומים ל8-10 מורי דרך. לפני הצילומים, אני עובדת עם כל אחד ואחת מכם באופן צמוד כדי לדייק ולהדק את התוכן שנכון עבורכם ועבור פלח השוק שלכם. אתם מגיעים ליום צילום מוכנים עם תוכן בנוי והדוק שכתבנו יחד. הטמפלט שיצרתי בנוי במיוחד למורי דרך מתוך היכרות עם המקצוע ועם קהל היעד שלנו. הוא יעזור להוציא מכל אחד ואחת מאיתנו את הקול והצבע שייחודיים לנו בשוק. במהלך היום, כל אחד ואחת יקבלו זמן אישי מול המצלמה, הקלטת קול מקצועית וצילומי הדרכה איכותיים ואטרקטיביים. העבודה עם הטמפלט ובניית התוכן איתי מראש מצמצמת את ימי העריכה יקרים מ2 או 3 במינימום ליום עריכה אחד בלבד, וזה מוריד משמעותית את העלות של הסרטון. עכשיו לנקודה אחרונה וחשובה. היוזמה הזו קמה כדי לאפשר לנו, מורי ומורות דרך, להמשיך לשווק ולקדם את עצמנו במחירים שנוכל להרשות לעצמנו גם בתקופה הקשה הזו. יום אחד אולי אני אהיה מזה עשירה גדולה, אבל כרגע אני שומרת על מחירים נמוכים בכוונה, דווקא משום שחשוב לי לאפשר לנו להמשיך ולחזק את עצמנו בתקופה הקשה הזו עד יעבור זעם. אם אתם רוצים לייצר לעצמכם כלי שיווקי חזק, איכותי ואטרקטיבי, היכנסו ללינק wonderingjewess.com/tourguidevideos או פשוט צרו איתי קשר. נתראה בצילומים!